דלק ישראל היא חברה בשוק הקמעונאות, שוק האנרגיה, מונה כ7 חברות בת. יש לנו כ200 תחנות ועוד 200 חנויות נוחות, פריסה ברחבי הארץ. אז בשנת 2019 קם איזשהו צורך בחברה בעצם למקן פתיחה אוטומטית של קריאות שהן קריאות אסטרטגיות לתחנות שלנו ברמת התפעול על כל בעיות שיש מבחינת מערכות הרצפה שלנו. אנחנו ניסינו לחפש איזשהו כלי שייתן לנו את המענה הזה, כי לדלק יש מערכת קריאות שלה, אבל היינו צריכים לעשות את הקונקשן בין המערכת שלנו לבין מערכת של הספק. מה שקרה הביאו לנו בעצם את היכולת לחבר בין מערכות או בין חברות באופן שהוא מבחינת דלק הוא כזה, הוא קל, הוא נוח. לפעמים הפתרון הוא לא רק בדרך אחת, וזה היופי של הכלי, הוא יכול להוביל אותך למגוון פתרונות. בעולמות של ה-RPA נעזרנו בעצם ביכולת של קריון לתת לנו מענה לחשבוניות שמגיעות למתחמי התחנות וגם התדלוק שלנו. הכלי של קריון חסך לנו בטעויות הקלדה, בחיסכון זמן ולא פיתוח דו טרדישנל, אם זה מנהלות חשבונות ואם זה ביירים ברכש, אם זה בחיסכון של הנגשת מידע אל השטח, שבעבר זה היה בלתי אפשרי, והנגשת מידע דרך מערכת ה-BI שלנו. מבחינת קריון, הכלי הוא מאוד אמין. הוא נותן לך יכולת לבנות אותו, בעצם שהוא מתקן את עצמו תוך כדי. אנחנו לוקחים את הכלים האלה, אנחנו משתמשים איתם, אנחנו משתפרים מתהליך לתהליך. אני יכול להגיד שאם התהליך הראשון שלי היה בהתחלה כ-80% הצלחה, היום אחרי הידע שלי הבאתי אותו ל-98%, התהליך של השערי מתח, לחדור עוד יותר אל תהליכים נוספים, אל מחלקות נוספות, אל חברות הבת שלנו, קריון בהחלט מביא לנו את האחוזי הצלחה שדלק באמת רוצה להיות שם.